הזה מתחיל כאן. היי נלו, ברכות ליום ההולדת ה-80, יום הולדת משמעותי מאוד, שיהיה לך כיף עד 120. מצטרפת גם לברכות עד 120, באהבה רבה, וכל הכבוד, ונתראה בקרוב. ביי. מזל טוב! הרבה בריאות, הרבה יין, מלא נחמה, לחיים, בריאות, שמחה ואהבה. הנאה מהמשפחה, נשיקות, חיבוקים, טיולים, מזל טוב, יום הולדת שמח. מזל טוב, מזל טוב, שמח, הרבה בריאות, בריאות, אושר, נחת מהנכדים, תבלו הרבה בחו"ל, תעשו חיים, ביי. מזל טוב, אוהבים אותך. מזל טוב, מזל טוב נלו, הולדת שמח, אהבה, בריאות, אושר, משפחה ונינים. מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו, תמיד לזכור לרגע לעצור ולהודות על מה ש... היי נלו, מזל טוב עם היום הולדת שלך, יום הולדת המיוחד, ואנחנו מאחלים לך הרבה שמחות, הרבה נחס, הרבה אושר, הרבה בריאות. זה הכי חשוב, בריאות, זה הכי חשוב. ואנחנו מקווים שיש לך מסיבה גדולה, טובה, עם כל המשפחה, אולי חברים, ואנחנו עכשיו באיטליה, וחבל שלא הספקנו להשתתף בחגיגה שלך, אבל ביום שאתה נהיה 85, אנחנו נהיה. ביי נלו, להתראות, מזל טוב. Hi Nelu, congratulations on your 80th birthday. We would like to wish you much happiness and good health and in the years to come. It's nice to be able to celebrate something nice in these difficult, horrific times. Nelo, also Mazel Tov, and probably you will soon move to your new apartment, and we hope you will be very happy there. We won't come to your birthday because I have to play with my band in Sertogenbos, and our partners will join us. We hope you will have a very nice day together with the whole family, and we wish you much health and happiness in the new apartment. Bye bye. Bye bye. Lieve Nello, van harte mazzel toe met je verjaardag. Hij wordt 80. Is je 80? Ja, hadden we hem niet gegeven. Had ik je ook zeker niet Ziet gegeven. er nog heel jong uit. Heel veel plezier in het weekend met je familie. En we hopen dat we je binnenkort weer mogen zien in Israël. Ben gezond. Bij gezond, dat we nog misschien een kamer kunnen opruimen samen. Dat was heel gezellig en dat ik bij jullie heb gelogeerd. Maar voor nu, mazzel tov en veel plezier. Kat. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend. נלו שלום, אני רוצה לברך אותך על הצטרפותך למועדון בני ה-80. אומרים שבין 80 לגבורות. אני הצטרפתי למועדון הזה לפני כחצי שנה, ואני חייב לציין שאני לא מרגיש שום הבדל בין השנה הזו לשנה שלפניה או ל5-6 שנים שלפניהן. מאחל לך שגם אתה תרגיש כך. בכל אופן, רבקה ואני רוצים לאחל לך הרבה בריאות, הרבה נחת
מהמשפחה יחד עם אלינה בבריאות טובה ובהמשך פעילות כזו לעוד הרבה שנים טובות. נלו, מזל טוב. הגעת לעשור התשיעי של החיים. תקופה יפה שאני עובר אותה עכשיו. בעל ניסיון כמובן. אנחנו, כמו שאומרים באנגלית, many happy returns of the day. ואני מאחל לך כל טוב יחד עם אלינה, עם הילדים, הנכדים, ואולי, מי יודע, גם את הנינים, הרבה אושר, בריאות וחיים טובים. מזל טוב, תמשיך להיות פעיל כמו שאתה, ושאנחנו נמשיך ללכת לאופרות, ושנמשיך לחגוג אירועים יפים, ושנמשיך ליהנות מהחברות שלנו ומהחברות של הילדים ביניהם. מזל טוב. לחיים, לחיים. שוט. נלו, עכשיו שמענו שיהיה לך עוד מעט יום הולדת בן 80. מי חשב שאתה כבר בן 80? אני רוצה לאחל לך הרבה שנים בבריאות טובה ונחת כל המשפחה. נלו, מזל טוב, עוד הרבה שנים טובות ובריאות טובה ונחת מהילדים והנכדים, ושיחד עם אלינה עוד הרבה אושר ביחד. היי, נלו, שלום. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, וואו, זה גיל. ככה, אנחנו לא הייטק ולא לואו-טק, אלא ויינטק, אז אנחנו רוצים לאחל לך הרבה שנים של בריאות והנאה, יחד עם המשפחה, עם אלינה ועם הילדים, ואנחנו מקווים שאנחנו נלווה אותך את כל השנים האלה. מזל טוב וכל טוב. עד 120 בבריאות טובה, אמן. היקר, זר פרחים ליום הולדת בן 80, מזל טוב, שיהיה הרבה בריאות, הרבה אושר, גם בדירה החדשה, שתהנו מכל רגע. ואני מאחל לך בריאות טובה, תמשיך לעבוד, ככה לא ישעמם לך, ורק נחת מכל הנכדים והנינים בדרך. שיהיה לך חג שמח ממיריam ויוסי. נלו היקר, בהגיעך לגבורות אנו מאחלים לך בריאות טובה ועוד הרבה שנים טובות. המשך הצלחה וסיפוק בעבודתך, אושר ושמחה עם המשפחה ועם החברים. תהנו בדירתכם החדשה, מזל טוב ויום הולדת שמח. נלו היקר, אנחנו מרימים כוס יין זאת לכבודך, אנחנו מאחלים לך שנים רבות של שמחת חיים, בריאות ואושר, תמשיך לפעול, ליהנות מהחיים, תהיה עטוף באהבה של ילדים וחברים, של כל מי שאוהב אותך ושאתה אוהב. אתה בן אדם אמיץ ולא מוותר ותמשיך ככה. לחיים, מזל טוב. נלו היקר, מזל טוב ליום הולדת ה-80 שלך שאתה חוגג אותו היום. הספקת הרבה בשנים האלה, למדת, עבדת, התחתנת והקמת משפחה למופת. ועכשיו גם יהיה לך אולי עוד יותר זמן להקדיש לילדים, לנכדים, לתחביב שלך ליצור יין ולטייל. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות ואושר עם אלינה, וביחד הרבה נחת מהילדים והנכדים. מאחלים מילי וחיים. נלו, חבר יקר, בהגיעך לגבורות, שתמשיך להתגבר כארי יום יום לעבודתך ולעשיית הטוב במסירות הנפש ובשמחה. בריאות ושפע לך ולמשפחתך, בהוקרה ובידידות ברכה. להתראות. לנלו חברנו היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-80.
הגעת לגיל גבורות, שתגביר את כוחותיך הנפשיים והפיזיים להמשך החיים הטובים עם אלינה והמשפחה, ותהנה בדירתכם החדשה. מאחלים לך שתחגוג ימי הולדת בשמחה, בריאות ואושר עוד שנים רבות. עד 120. לי ונלו. מזל טוב ליום הולדת הנכבד של 80 שנים. מאחלים לך הרבה שנים מאושרות בבית החדש. עד 120. Lang soll die Leben, lang soll die Leben, lang soll die Leben in der Gloria, in der Gloria, in der Gloria. מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו, להגיד שהגענו, תמיד לזכור לרגע לעצור ולהודות על מה שיש ומאיפה שבאנו. נלו היקר, ליום הולדת המיוחד שלך, אנו מאחלים לך בראש ובראשונה בריאות טובה. תהנו בדירה הנפלאה החדשה שלכם. תהנו מכל מה שאתם עושים בחיים, טיולים ונסיעות ופגישות עם חברים. מי ייתן ונזכה לראות אתכם ביחד עוד רבות רבות בשנים, ולראות אתכם שמחים, אוהבים, מחבקים את כל בני משפחתכם עד 120. בבה דני ובבה ודני. נלו היקר והאהוב, לרגל יום הולדתך ה-80, אנו לך מקרב לב מאחלים, שתזכה לעוד הרבה שנים מאושרות, ושחייך יהיו מלאים בחוויות, וכמובן, בריאות והרבה הצלחה ברכישת הדירה החדשה. אתה איש מדהים ומלא נתינה, אבא מסור וטוב, יום הולדת שמח ונפלא, אוהבים אותך מכל הלב והנשמה. מזל טוב נלו היקר. עד 120 בריאות ואושר. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות. עמית, תגיד, מה יש לסבא נלו? אתה רוצה לדעת מה יש לסבא נלו? נו. סבא. נלו. יש! יום הולדת. 80! מטורפת! היידה! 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 מזל טוב סבא נלו! הולדת שמח סבא נלו. מזל טוב! מזל טוב סבא, עד 120. אוהבים אותך. שתלך בדרך הקוצים ולא בדרך הפרחים. לא, הפוך, הפוך. סבא נלו, אתה הסבא הכי טוב בעולם, אני אוהבת אותך, שתחיה עד 120, אוהבת. סבא, מזל טוב שתמיד תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, אוהבת מכאן. מזל טוב סבא נלו, אוהבות אותך עד הירח ובחזרה. מה נשמע סבא? יש כאן כמה חבר'ה שרוצים להגיד לך כמה דברים. מזל טוב נלו! מזל טוב סבא נלו, בני דידי בן אדם! יש עכשיו? כן, יש. אהלן נלו, מזל טוב, כאן מעזה מרפיח, שתזכה לעוד שנים. נכד שלך, נדב, יאללה מזל טוב. היי סבא נלו, מה קורה?
אז אנחנו אחרי שמירה, שעה 3:30 בלילה, באו להחליף אותנו. רציתי לאחל לך מלא מזל טוב. וואי, מה המשפט שלו? תגידי לי. take it easy בן אדם. take it easy בן אדם, גיל 80, זה לא בא בקלות. אבל, תשאר צעיר. סבא נלו היקר, יום הולדת שמח, אוהבים אותך מאוד, בריאות איתנה, תמשיך להיות עבורנו מצפן. שבת שלום. ירה, את לא מבינה מה קרה. לסבא נלו יש יום הולדת. מזל טוב סבא נלו, take it easy בן אדם. היי סבא, אני כאן ברפיח, רציתי להגיד לך מזל טוב, 120, אוהב מאוד. תודה.